יש לנו לעיתים בזמנות בתוכנית הזו אנשים שהוכיחו שהם עשו את הבלתי אפשרי. נוהגים לקרוא לזה לפעמים נס, אחרים יאמרו הרשב במרומים, והם עצמם טוענים שזוהי נחישות, דבקות במטרה, רצון עז. זוהי הנציגה שלנו הערב הזה, דניאלה גם פול. ערב טוב לך. קהל כבר מוחא כפיים, אבל לא הקהל יודע למה, ובטח לא אנשים בבית. לפני 10 שנים בערך? היום בדיוק. אמרת שהיום הוא לא יום מיוחד, היום הוא יום מיוחד, תראו איך מסתכלים על זה. אני התייחסתי לעוגה, וזה לא שייך לעניין הזה. לא שייך לעניין בכלל, אבל זה יום מיוחד לשינוי דרסטי בחיי משפחה. 10 שנים, בדיוק 10 בהיותך שנים. אם לילד בן 5. כמעט בן 5, סוף שנת הלימודים. ילד בריא לחלוטין, מקסים. בריא, חזק, מאוד אהב לרוץ, לחיות, לצחוק. ואז הוא חלה במחלת עצבים נדירה, נכון. שגרמה לו בתוך 12 שעות לשיתוק מלא חוץ מהראש. שיתוק מהצוואר ומטה, כשהרופאים לא ידעו מה לעשות, כי קודם כל בסורוקה היינו בבאר שבע, אז לא היה להם מקרה כזה. וביחד הלכנו וקראנו בספרים, והם אמרו שבדרך כלל המחלה הזו מתפתחת הרבה יותר לאט, ואצל יואל זה התפתח תוך 12 שעות, וכבר הכינו אותנו לגרוע ביותר, ואמרו לנו, תשמעו, 8% תמותה, אתם מאוד קרובים לזה, תהיו מוכנים. ובאמת יואל ככה היה 3 שבועות בטיפול נמרץ, בין החיים ובין המוות. אז כל מה שרצית זה יחיה, ולא חשוב איך, העיקר שיחיה. ובאמת, שאמרו לנו שהוא יצא מכלל סכנה, אמרתי לרופא, תראה, הגרוע ביותר מאחורינו, הוא הסתכל עליי ואומר, את לא יודעת על מה את מדברת. ובעצם הוא הסביר לנו שהמצב שלו גרוע מאוד, שאף אחד לא יודע אם הוא בכלל יגיב איתם יותר, אם הוא ילך, אם הוא יזיז משהו. והוא עשה לנו שירות אחד גדול, הוא גם אמר לנו שהמון משפחות מתפחקות בעקב אסון כזה במשפחה. למה אני אומרת שירות גדול? כי ברגע הזה אנחנו היינו הרבה יותר מודעים למה שקורה לנו. ואז התארגנו בבית. בעלי קיבל תפקיד להמשיך ולפרנס את המשפחה. ואת עזבת הכל כדי... אני עזבת את הכל, אז עבדתי במחקר בכימיה. כדי לשקם את הבן. אני כבר כדי שלא נמתח את הקהל יותר מדי, נציג את הבן שיושב עכשיו לידך, יואל, ערב טוב. ערב טוב. ואנחנו נכבד את רצונו של הבן, שלא להיות שותף פעיל בשיחה, אלא רק אולי באיזושהי הדגמה, והוא אמר, האמא אמרה, והוא אמר, אני קצת ביישן וקצת מתרגש, אז האמא תדבר בשמי, אבל אם הוא היה מדבר, אז הייתם רואים שהוא עולם ומלואו, כי הוא ילד מצטיין בחטיבת הביניים בבית הספר שלו ברעננה, והאמא עשתה איזשהו נס רפואי. אני חושבת שהוא ידבר. הוא ידבר אחרי? שהוא ידבר, אני דיברתי איתו והוא ידבר. תכף נשמע, זה רק תלוי בו, אבל אנחנו הבטחנו לא להכביד עליו בעניין הזה. ואת, דניאלה, זמנית לספר לנו איך לקחת ילד שמשותק בכל גופו חוץ מהראש, וגרמת לו שהוא יושב כאן הערב עם חולצה של נבחרת ישראל, שהוא חוזר עכשיו עם 11 מדליות בינלאומיות בתחרות בינלאומית לנשים. אני ראיתי... הוא לא ראה אותי, אבל הוא הלך לפניי בכניסה לאולפן, וראיתי אותו הולך כל הדרך לאולפן. לא בכלילות, אבל הולך היטב, ועולה לבמה ומתיישב כאדם שיש לו צלייה, אבל זה הכל. לפי הספרים זה לא היה צריך לקרות. זאת אומרת, יש פה בהחלט דבר שאין כמותו, וכל זה בזכות מאבק. עבודה. זה עבודה. עבודה, אמונה, עבודה, אמונה, עבודה, אמונה. על מה עבודה? הרבה אהבה. וללכת נגד המוסכמות. זה לפעמים ללמוד לשים צמר גפן באוזניים ולא כל כך להקשיב. זה לבלות שנה בבית לוינשטיין, שכל הזמן כשהוא עושה איזו תזוזה אחת קטנה ביד אומרים לי זה שום דבר. חודשיים הוא רק מזיז את היד, זה שום דבר. בשבילי זה היה עולם ומלואו. היה רגע בבית לוינשטיין שהרופאים אמרו לך קחי אותו הביתה כי שום דבר לא זז, ואת אמרת להם אבל הברך שלו זז. נכון. אחרי 5 חודשים החלק העליון התחיל איכשהו לתפקד, הרגליים שום דבר.
ואז הרופא מאוד נחמד קרא לי ואמר לי, תשמעי, אנחנו בדקנו את הבן, הרגליים לא מגיבות, אנחנו בדקנו ואנחנו נחליט תוך שבוע אם לשלוח אותו הביתה. ואמרתי לו, תשמע, אני לא יודעת איך אוכלים את זה, איך בולים את זה, מה עושים עם זה. אבל אני אתמול ראיתי שהברך זזה במילימטר. הוא אמר לי, תשמעי, את אימא, את רוצה לראות את זה, זה הדמיון שלך. ואני נכנסתי להלם ובכיתי, ירדתי ללובי, ואז פגשתי איזה מתנדבת שעובדת שם המון זמן, והיא אומרת, מה קרה? סיפרתי לה. היא אמרה, תשמעי, עם כל הרצון הטוב הם רק רופאים. אנחנו ראינו פה דברים מדהימים שאמרו שלא יקרה, וזה קרה. אם את ראית, תעשי עם זה משהו. ועליתי למחלקה, ויואל ראה אותי עם עיניים אדומות, שאל אותי מה קרה, אני רגילה לספר לו את הכל. אמרתי לו, אז הוא אומר לי, אמא, את ראית? אז יאללה, נראה להם. וככה הוא שכב על הגב, ואמרתי, בוא תנסה להזיז את הברכיים. הוא אומר לי, אני רוצה, אבל אני לא יכול. זה כבד, לא מרגיש. ואמרתי, לא ידעתי איך לעשות את זה כבר, ביקשתי ממנו פשוט לסגור את העיניים, וניסיתי משהו, איך שאומרים, זה בא מהבטן. אמרתי לו, תנסה להיזכר איך פעם עשית את זה. אני רואה ילד בן 5.5, סוגר את העיניים, מתחיל להתחכז, ותפתאום הברך זזה. ואני אומר, עשית את זה? הוא אומר לי, לא, אני לא עשיתי את זה. הוא לא הבין את הקשר בין הדברים. וככה עבדנו, ותוך השבוע הזה שהיו צריכים לשחרר אותו, אז תזוזה, אני לא הייתה כבר מילימטר, היא הייתה כבר 20 סנטימטר, וכל השאלה של לשחרר אותו או לא, כבר לא הייתה שאלה, השאירו אותו לעוד כמה חודשים טובים עד שהוא יצא בעצם. כל הטיפול והעבודה שלך הייתה על בסיס של תורת הישרדות? אני קוראת לזה שזה הישרדות, כי אתם רואים שזה חיפוש אחרי הדרך. והדרך היא לא מה שאנחנו מכירים, זה כל הזמן להפעיל את הדמיון ואת ה-common sense, ולראות מה כן עובד ומה לא עובד, וזה לא בדיוק מה שקורה. עשיתם תרגילים, את מולו והוא מולך? אני איתו. אף פעם לא עשיתי במקומו. אני אומר שהשירות הכי גרוע שאפשר לעשות פה זה לעשות במקומו. זה להראות לו. זה אחד הדוגמאות הקשות שאני אומרת, גם מול החברה, זה כשהוא התחיל כן ללכת, הוא היה על קביים, זה היה קשה לו מאוד, והוא מעד בלובי של בית לוינשטיין, והוא השתתח לגמרי על הרצפה, והוא אמר לי, אימא'לה, תרימי אותי. ואמרתי לו, תשמע יואל, אני לא מוכנה להרים אותך, אני מוכנה להראות לך איך קמים. כל הדודות שהיו בלובי הסתכלו עליי ואמרו, איזה אימא זה? איך היא עושה דבר? אתה יודעת שאמרת, וכל הזמן כשדיברת הוא הסתכל אליי. עכשיו כשסיפרת הסיפור הזה הוא הסתכל אליי, אתה עוד כועס עליה על זה? לא. אני רוצה להגיד לך את הסיפור הזה. מה אתה אומר? אני שמח שיש את זה. כן? אתה מבין גם למה היא עשתה את זה? כן. בשביל לעזור לי. יואל, אתה רוצה להגיד משהו לאמא? למרות שהבטחתי לך שאני לא אקשה עליך ולא אדרוש ממך לדבר? בסך הכל אני רוצה להגיד לה תודה שעזרה לי. וזהו. אתם רוצים להדגים לנו עכשיו איזשהו תרגיל משותף, נכון? אנחנו נדגים תרגיל משותף. אני פשוט, אחד הבעיות של החברה שמכניסה את הנכים לתוך קופסה עם מדבקה ואומר לא יכולים לעשות, ומה שאנחנו נראה דווקא זה יהיה על כיסא גלגלים, זה תרגילים בהישרדות. כמו שאמרת, אנחנו יואל חגורה חומה בהישרדות פה במכון בהרצליה, והוא מתאמן עם ילדים רגילים לכל דבר. בוא נלך למזרן. אנחנו נעשה את זה פשוט על כיסא גלגלים כי זה יותר מוחשי. בואו. ואתם תדגימו מין תרגיל משותף כזה. נכון. בבקשה, תשחררו מהמיקרופונים שלכם. מישהו צריך עזרה? שאתם מסתדרים. בבקשה. בואו לכאן. זה על באמת? זה על באמת. זה עוד משהו?
זה נכון שאת הייתי ילדה מוכה? לא, זה לא מצחיק. זה בכלל לא מצחיק. אני סבלתי בבית באמת מאלימות. מצד אימא. ובעצם בגיל 15 אני... המצלמה שמצלמת אותך בזו, אז... נכון, אני מדברת איתך, הכבוד אליך. בגיל 15 אני החלטתי שני דברים. אחד, קודם כל שאף אחד לא ירים עליי יד יותר. והעברתי את המסר די ברור. זה היה דרך העיניים, אבל שפת הגוף דיבר בעד עצמו. אבל הדבר השני שהבטחתי לעצמי, זה היה של הילדים שלי, אני לא אעשה. והחלטתי לשבור את מעגל הידוע שילד מכה הופך להיות ילד מוכה הופך להיות הורה מכה. וכך כל השנים אני, קודם כל כשילד נולד והילד השני בני נולד, אני שמרתי על ההבטחה הזו ובאמת אף פעם לא הרמתי יד, אבל אני הייתי מאוד מודעת שבתוך אישה קטנה ורואים שאני לא גדולה במיוחד, אם מישהו בא להרים על היד אין לי מה לעשות, וזה כל הזמן התחיד אותי. היום את מדריכה להישרדות. נכון. אני הלכתי, אומרים כל הזמן מעשה אב סימן לבנים, פה זה היה בדיוק ההפך, כי בשלב מסוים יואל אמר אני רוצה ללמוד ג'ודו. אמרתי בהתחלה, הוא בקושי עומד על הרגליים, אז מה קורה פה? וכשהתחלתי לחשוב, אמרתי, מה רק שנייה, את אומרת לו כל הזמן, אם אתה רוצה, אתה יכול, עכשיו אני אגיד לו לא, ואנחנו חיפשנו והגענו לדוקטור דני סנובר, שיש לו פה מקום בהרצליה. אין לנו זמן לפתח את כל הסיפור הזה, אבל היום את מדריכה להישרדות. אני פשוט, כשהגעתי לשם, בשיעור הראשון אני הבנתי דבר אחד, זה היה הפזל שהיה חסר לי בחיים. אמרתי, עכשיו אני יכולה למלא אחר ההבטחה השנייה. אף אחד לא ירים על היד. ולא רק זה, עם הכלים האלה, אם אני אגש אלייך לתפוס לך יד. עכשיו, אני הבטחתי לו שאני לא אעשה לו שום דבר. אחרי שביום רביעי אחת תקצה אותי בלי רחמים. אחד דברים שאנחנו יודעים, שגבר בא ותוקף גבר, הוא כבר מוכן לקבל מכות. אבל כשגבר בא לאישה, הוא כבר מזלזל בה. ומה הוא עושה? הוא בעצם מגיש את כל המערכת על מגש של כסף, ככה אני אומרת. ואתה כל כך פתוח שאני יכולה לעשות מה שאני רוצה.